אוגוסט עובר נורא לאט, ופתאום ספטמבר מתקיף עם כל החגים, רק הילדים יוצאים לבית ספר, פתאום כל החגים האלה, ואני מרגישה, אנחנו מרגישים כבר שנים מספר, שחסר לנו חודש אלול להתכונן, וחסר לנו איזשהו מעמד, איזשהו מפגש, כמו הלילה של סליחות. ועושים איתה אהבה, אנשים פורקי עול. אנו בריוני, דהבה בשביבותי דרבי זרע, דהבה מקרב להו, כי הכי דניהדרו להו בתיובתא. ואהבו קפדי רבנן. רבי זרע יוצא מהעולם של בית המדרש ותלמידי החכמים, שמסתובבים בדרך כלל במגזר שלהם, יוצא החוצה והוא כמו מין מדריך חבורות רחוב. הוא יושב איתם על הברזלים, איך אומרים, גרעינים וזה, אופנועים. לא יאה ולא נאה לתלמיד חכם, עם בן אדם שמסמל את התורה, בן אדם שהוא מנהיג רוחני, אבל בעצם בימי חייו הוא לא ראה נחת בחינוך שלו. וברגע שהוא מת, הבריונים מתאספים ואומרים, עד עכשיו היה קטנצ'יק כזה שהיה מתפלל עלינו, עכשיו נותר איזה חלל, ואף אחד לא מתפלל עלינו, אנחנו צריכים לקחת אחריות אישית. כשאת מבקשת כל הזמן לסדר את החדר, זה עצמו גורם לכך שלא יסדרו את החדר. אם אפשר באיזושהי מידה למות, לא לעשות עוד שריר ועוד מאמץ, אלא דווקא שם להרפות. ויהי דבר אדוני אל יונה בן אמיתי לאמור, קום לך אל נינווה, העיר הגדולה וקרא עליה, כי עלתה רעתם לפניי. בן אדם מקבל הוראה מדויקת ומפורשת מהריבונו של עולם, מיד לא עושה אותה. הוא בורח מהודעה בעייתית, שתציג אותו אחר כך כמי שסוג של נביא אחר, שקר, לא אמין, לא נקי, רמאי. בעיה גדולה מאוד. זה קצת פוליטיקה. זאת אומרת, אבל במה הבן אדם הזה מאמין? לי, התחושה שלי מהסיפור היא תחושה מאוד קשה. כי כל הסיפור לא ברור לי במה יונה מאמין. נראה שבהתחלה שפשוט או שהוא לא אכפת לו מאנשי נינווה, או שהוא לא מאמין למה שאלוהים מבקש ממנו לעשות. הוא לא מאמין לנבואה, הוא לא מאמין שאלוהים ימלא או יממש את הנבואה. הוא לא מאמין אולי בעצמו, הוא מפחד להתאפס כנביא שקר, הוא מפחד להתאפס, אני לא יודעת כמה, במה הוא מאמין, מה הוא עושה שם. הוא רואה שמתחילה סערה, ואנשים זקוקים אולי לעזרה, ולהציל אותם ולהציל את עצמו, כן. והוא הולך לישון. כן. אני חשבתי, אני קודם ציטטתי אותך מהפייסבוק שאתה כתבת באיזשהו יום. ומהזיכרון גם. איפה כולם? איפה כולם? כן. אז הדבר הזה שבשנה שעברה, את ועוד כמה אנשים צעירים מאיתנו, שמו אוהלים בשדרות רוטשילד. כאילו, זה נראה לכם הגיוני? זה נראה פחות, יותר הגיוני מללכת לנינווה? ושיקרה מזה משהו? כן, כי הצורך המסוים במקרה שלנו לא היה של יונה. יונה כאילו שמע או נאמר לו, או הוא קיבל ציווי. אלה לא דברים שבאו מתוך עצמו. במקרה של החבורה הפנטסטית הזו מהאוהלים, זה יצא מתוכם. אני חושב שיונה לא בורח. יונה הוא פטריוט. יונה הוא ישראלי, פטריוט. לא, צריך להכניס את הבריחה שלו, יעני, לקונטקסט הבא. יונה הוא נביא של ממלכת הצפון. יש ישראל ויהודה הוא נביא של מה שנקרא 10 השבטים. ממלכת הצפון יש לה אויב אחד גדול שרוצה להשמיד אותם. סליחה, בהמשך התנ"ך הם אכן השמידו אותם. קוראים לאויב הזה אשור, לבירה של אשור קוראים נינווה. בוקר בהיר אחד, אלוהים אומר ליונה, לך תציל את האויבת הגדולה ביותר של מדינת ישראל. עכשיו, הדילמה של יונה היא הדילמה המדהימה הבאה. למי אתה נאמן? לעם שלך או לאל שלך? זה הדילמה של יונה. מה שמעניין שיונה בחר בעם שלו. ללכת ולהציל, נגיד את איראן, איראן לא מספיק רעים, נגיד את היטלר, ושהוא יחזור בתשובה ביום אחד ויגיד, אוי, ממש טעיתי, ואלוהים יסלח לו, זה בלתי נסבל. זה בלתי נסבל, זה לא פייר. מה שהילדה שלי הייתה אומרת, זה לא אופרי.
ואני חושבת ששם יונה אומר, ואלוהים הזה זה אלוהים מהשכונה של איוב, שהוא קצת משחק באנשים, הוא והשטן עושים כל מיני הפעלות. מי יודע ישוב וניחם האלוהים, ושב מחרון אפו ולא נאבד. יום כיפור גדול בנינווה, הוא רק בא ואומר, תשובו, ומשהו, מין סרט מצויר מרי פופינס כזה. מה אתה חושב, רינו? אני חושב שכאשר אנחנו עוסקים בספר יונה ומתעסקים המון ביונה, אנחנו קצת טועים במהות האמיתית של הסיפור, ולא לחינם הוא נמצא איפה שהוא נמצא וקוראים אותו ביום כיפור. כי הרושם שלי שבעצם מדובר בסוגיית הרחמים של ריבונו של עולם. יונה בן אמיתי יודע שתשובת נינווה היא תשובה, ריש לקיש קרא לזה של רמיות, תשובה ארעית, תשובה חולפת. הוא גם יודע שהאקסטזה הדתית של החבר'ה על האונייה שם למעלה, בשיר שלו למטה במי הדגה הוא אומר את המשפט הבא, משמרים אבלי שווא, חסדם יעזובו. בתרגום חופשי לישראלית, כשפגנים עושים תשובה, חסדם יעזובו. זה ייגמר מהר. ומי שקורא את הפרק הבא בתנ"ך יודע שאנשי נינווה חוזרים לפגניות שלהם והולכים ומשמידים את ממלכת ישראל. זה אכן היה תשובה זמנית. הגברים הפותחים חלונות, הנשים הסוגרות דריסים, נותנים מקום לקוות שעוד יתרחשו ניסים. אלה הגברים הקטנים, אלה הנשים הנכונות, בהתמדה כמו נמלים, בתאים כמו משפחות, ממלאים תפקיד ראשי במחזה שאין בו כוכב, כמו היה זה ייעוד אישי לחיות ודווקא עכשיו. וימן אדוני דג גדול לבלוע את יונה. ויהי יונה במעי הדג 3 ימים ו3 לילות. ויתפלל יונה אל אדוני אלוהיו ממעי הדגה. אנחנו פוגשים את הדברים האלה בעולם המחאה ובעולם השינוי החברתי כל הזמן. אנחנו פוגשים מצד אחד את האסקיפיזם, את האנשים שלא מאמינים בשינוי, לא חושבים שזה אפשרי, לא רוצים לטרוח. מצד שני אנחנו פוגשים את הקיצוניים, שלאו דווקא קיצוניים בדעותיהם, אבל הם נורא טהרנים. הם חושבים שיש דרך אחת זה לא מספיק להם. ואם זה לא בדרך הזו, אז כדאי שלא. אנחנו רואים את המאבקים האלה. זה אבל נורא קיצוני בדעתו. מה? זה כן נורא קיצוני בדעתו. נכון. אבל אנחנו רואים את המאבקים הפנימיים האלה כל הזמן. אנשים שיודעים שזה או בדרך שלי, או שעדיף שבכלל לא. יכול להיות. הם ההיפסטרים של היום. זה תשובת אלוהים ליונה. יונה הוא בדיוק מה שמתארת. אם זה ארעי, אם זה חולף, אם זה רק שנה אחת, אם כל נעלמים אחר כך, זה חסר ערך. יונה אומר, אם התשובה של כל אנשי נינווה היא אש גדולה שנעלמת, היא חסרת ערך. ואלוהים אומר לו, גם אם זה ארעי, זה בעל ערך. אלוהים מאמן אותנו להתאהב בארעי, בחולף. וימן אדוני אלוהים קיקיון, ויעל מעל ליונה להיות צל על ראשו, להציל לו מרעתו. וישמח יונה על הקיקיון, שמחה גדולה. אלוהים אומר לו, תראה, כשהיה משהו שהיית באמת תלוי בו, לא ביקשת אותו, אבל קיבלת אותו במתנה כחסד, פיתחת תלות, היית תלוי בו, ואז הוא נלקח ממך, ועכשיו פתאום קשה לך. כל הדרך הזו, ריבונו של עולם מלמד את יונה את סוד הרחמים. בסוף, זו הסיבה שבגללה אני מרחם. אני גידלתי אותם, אני טיפחתי אותם, גם עם א', ב', ג', ד', ה', ו', הרחמים הם מנומקים. והמתח הגדול הזה שבין הגאווה השבטית שלנו לבין התזכורת שאלוהים אוהב את כל בני אדם, אגב גם את האיראנים, המתח הזה זה מתח שאני חושב שהחברה הישראלית קצת איבדה אותו. בין מי שמזדהה עם כל בני האדם ושכח את הלויאליות לשבט, לבין מי שמרוב לויאליות לשבט שכח את האהבה שלנו לשאר בני אדם. במובן הזה יום הכיפורים תופס אותנו במקומות מאוד מאוד רגישים. כולנו רוצים לאהוב, כולנו רוצים לשמוח, כדי
שמש שזורחת, כמו צל אשר נופל, בואי ואראה לך מקום שבו עוד אפשר לנשום, כמו שמש שזורחת, כמו צל אשר נופל,